מה קורה חברים? כאן איתי, והיום אנחנו הולכים לשחק בפודראפט סימולטור. כאן איתי ניצה עידן. מה קורה? היום אנחנו הולכים לעשות את צ'אלנג' שאנחנו עושים על ציון. כן, בדראפטים. בוא נתחיל. ועכשיו עידן עושה דראפט. מי שיוצא לו בציון הכי גבוה מנצח. ואם אתם לא יודעים מה זה ציון, אסביר לכם. אנחנו נראה לכם אחרי שנגמר הדראפט. הקפטן, אני אבחר דווקא את סוארז. והוא אוהד ריאל מדריד. כן, אז נני. אני אקח את מרטנס. לם. אלי. איזה דראפט. פוגבה. אז זה הצלחתי. אני שם פה את גודין, כי הוא... אל תדאגו אם אתם רואים שאין חיבור וזה, אני עוד שנייה הולך לסדר את זה, אני רק פשוט בוחר שחקנים. וואי, מה זה השוערים הגרועים האלה. טוב, אני אשים את הברזילאי. כאשר הם גרועים. צריך רק ונדה. יאו. אני אשים את שדיו. ואני כל כך הולך לשים את בוטנג. אוזיל. דבר. הנה. לא, אתה יודע מה? פייט. החלטה שלך. או רונלדו. ואני אוהד ריאל, כן, אמרתי את זה כבר. 3 פעמים. אתה אמרת. אוקיי. אלבס. מולר. רגע, מה? טוב, לא משנה. סילברים. אני אשים את ההוא מהארסנל. הוא משחקן היחיד שאתה מזהה את הקבוצה שלה. לא. או בייל או רודריגס. בייל. אישית יותר אוהב. עכשיו בואו נסדר קצת, שיהיה פיקסי. והיה לו שם אגוארו סגול, והוא בחר את השחקן הזה שאני אפילו לא מכיר. ממונקו, מונטריאו. אני אחליף, כי הוא יותר טוב וגם... כי הוא יותר טוב וגם... לא, וגם כי הוא זה. סיבן. שים את בייל במקום נני. שים את אוזיל במקום מולר, כי אוזיל יותר טוב. ואני אשים את פייט במקום אלי. נני בחוץ, לא להרבה זמן. ואני, טוב, האמת... אולי תשים אותו במקום השוער. חיים לא. אני יודע שאין פה הכי הרבה כימיות, אבל הקבוצה שקיבלתי, הם פשוט אין שם כימיה. אז אני פשוט... זהו, סיימת את הדראפט? סיימתי את הדראפט. בוא נבחר לו עכשיו, מאמן. אני אבחר את המאמן של בייל, של ווילס, סליחה. טוב, שים דראפט. טוב, הציון שלך זה 134. 134, הנה אתם יכולים לראות כאן. פה איפה שרשום ליד, מתחת לדפנסיבר. טוב, ועכשיו תורי, בבקשה תרשמו לנו של מי הדראפט הטוב יותר לדעתכם. לא, נכון, ולא לדעת הפודראפט. טוב, יצא לי ניימר 93. ולא לדעת איתי. ניימר אמור להיות הרבה יותר. אני לוקח ניימר. ויצא לי גם מסי, נייס. בואו נסתכלו איזה שחקנים.
אדוריז או הייתי שם את קוואני. ג'ירוד, ברור ששירוד. אני לקחתי אדוריז. אוקיי. נותנים לו שחקנים מטווידי. טובים והוא בוחר את הכי טובים. החארות. ג'גוב. אבל אין לי בעיה עם זה שהוא יעשה ואז אני אנצח. ג'גוב, בוא ניקח. שאני אוציא אותו. אומייגאד, איזה חרא. כימיה מושלמת, אבל... חרא שחקן. דנילו, יואי, יש לי כל כך הרבה שאני צריך להוציא פה. גודין, מה? קייליני. יש לך גאיליני. קייליני. עכשיו. אלווס הייתי שם. בוא נמצא נראה לי בית. אלווס, כן. מהשוערים? השוערים שלי הם רופייר. אני אקח אותו כמובן. כי הוא נראה לי פשוט שוער מחליף. דחיה, והייתי מכניס אותו גם. כמובן שלהכניס אותו. הוא השוער השני הכי טוב. ברזגלי. עכשיו כמובן אל- שברזגלי. הוא בכלל לא יודע מי זה, אז... אני יודע. יהיה פה כימיה. סתם שחקנים גרועים. כל השטות דמבלה האלה. הייתי שם. קוקה. סתם. וכמובן שהוא לכאן. ועכשיו גריזמן. כן, אני אקח גריזמן. והחליף אותו במקום אדוריז. חיכו וציפו לו. אני הולך לגמור. יש לי פה סוארז, אז אני שם אותו. בוא נראה. כי הוא אוהד ברצלונה, כן? כן, אני חולה על ברצלונה. רונלדו 97. תכניס. טוב, עכשיו זה אופציה קשה, למה אין לי איפה להכניס את רונלדו. תכניס את ניימר ואז יהיה חלוצים ג'קוב, מושלמים. הנה. אם תכניס אותו במקום ניימר יהיה חלוצים. לא, אני לא מוציא את ניימר. תשמעי, במקום וואי, לא מביאים שחקנים ממש טובים. הופה, היגואין. גוואי. טוב, אני רוצה לעשות פה עוד כמה שינויים. בואו נראה. קודם כל נעלה את כל לא השחקנים. הביאו שחקנים של כימיה, שחקנים טובים, ולי הופיעו אפסים. מה? ואם אתם לא מאמינים לי, אל תקראו לי איך שקוראים לי. איך? טוב, בואו נראה מה יקרה אם אני אכניס את ג'גוב. הוא מביא קצת כימיה. הכימיה פה יורדת משמעותית. טוב, עכשיו בוא נראה את הציון הסופי. עכשיו בוא נראה כמה יצא לך, 174? כן. טוב, נראה לי אני אקח אותו. אני לא יודע את מי. 174? כן, לא אני אקח בטוח. אותו. כמה יצא לך? לא יודע, תראה לי, אני חושב. יותר מ-158 יש לי. היה לך פחות מ-158. היה לי איזה 174. לא היה לך. טוב, כיוון שאנחנו לא זוכרים את המספרים, אז נסיים את הסרטון. ודרך אגב, לא הופיעו, הסתכלו על השחקנים שלו, הסתכלו על השחקנים שלי, הסתכלו איזה חארות הביאו לי, הסתכלו לא איזה הביאו לך טובים חארות. הביאו לו. טוב, תודה שהייתם איתנו. נעשה משחק קצר. תראו איך מנצ'סטר סיטי. יונייטד. רונלדו יצא לי בתור קפטן, יש! אני לא מאמין. עד שסוף סוף הבקעתי שלישייה והם הבקיעו לי גם שלישייה. טוב, גאוני. ביי אבל ביי. בואו נפתח רק את החבילות שקיבלנו. הנה. פרומס, שטויות פרומס דרך אגב באנגלית זה מבטיח. ביאניץ'. ומקווה מאוד שנהנתם מהסרטון. מקווה לראות אתכם ביי. בפרק הבא של משהו. ויאללה ביי.